טוב, ככה. זה סיום הרצפה, שירותים, דלת רחבה, 0, תראו את המשקופים, לחדר הארונות בעתיד, ככה זה נראה. כל הבית בלי ספים, יציאה לחדרים, לפני הארונות, שירותים אותו דבר, משקופים, דלת נסגרת, דלת ממ"ד, קיצור דלת ממ"ד, סף אחד, אותו גובה, זה הכי קיצור דלת. בבקשה, זה עוד חדר, חדר ממ"ד, אותו דבר משקופים ויציאה לסלון פלוס מטבח, הכל גמור, הביאו את המטבח,